אני נמצא עכשיו בכנסת, והיום אנחנו מתייחדים עם זכרו של רחבעם זאבי, השם ימקום דמו, זכרונו לברכה, שנרצח ב-2001 במזרח ירושלים במלון הייט בזמנו. אני זכיתי להכיר אותו, הייתי יועץ של בני אלון, זכרונו לברכה, באיחוד הלאומי, ועבדתי איתו, אדם אוהב ירושלים, אוהב ארץ ישראל. ואנחנו בימי שכחך, אנחנו פועלים היום למען קידום הרעיונות של גנדי, של בן ילון, של כל אוהבי ירושלים שרוצים לשמור על ירושלים מאוחדת, חזקה, צומחת ויהודית. בעזרת השם נזכה ונלך מחיל אל חיל, לזכרו של גנדי.